רק טוב, ושנזכה לשתות הרבה ערק משובח כזה. אמן, מחיה. עכשיו ברכה, רונן חן, ברכה. כן, יאללה, תגיד איזה משהו. רגע, תגידי עוד איזה כוס שתיים. אצלי בברכות שלי כולם צריכים לעבוד. הנה עומדים, בבקשה. תודה רבה לכם המארחים ותודה למבשלות. אני בטוח in advance שיהיה משהו. נכון, אפילו הברכות היו כבר. שיהיה לחיים ושנה טובה ובריאות. And I love you my wife. ואם לא לכם יש תיבה. יש לי משהו קצר להגיד. רגע, עכשיו דיברת! רגע, יש לי משהו קצר להגיד. עכשיו, כאילו, קודם כל תודה למבשלות. שתיים, זה תודה לאלה שעשו את האפורט להגיע עד לפה ולהיות איתנו. נכון. תודה מן לגיסנו ולגיסנו שלי. תודה למארחים, לילד בר מצווה שלנו שזה... לאלה שלא נמצאים איתנו. כולם רוצים למה סיימת? אמן, תומאס בדין. לחיים! רגע, שקט! רגע, גם אני רוצה אבל הוא לא סיים. אבל רונן, אתה לא סיימת. סיימת? אתה לא בירכת את גיסנו? הוא בירך, את לא שמעת. אלה שעשו את האפו. אני רוצה להגיד לכולם שנה טובה, ברוכים הבאים למשפחה של עדי, ברוכים הבאים למשפחה של זיווה, מאמצת אותו, לשכוח ממנו, ובאמת בריאות, אמן, אלוהים. שרק יהיה טוב. אמן. ואני רוצה להגיד, הוא אמר לבן בר מצווה ולאח שלו המדהים הזה שאתמול הפעיל את כולם. הם בכולל. איזה אח. כל הכבוד לעומר. מאחלים לך שתהיה וטולי, אתה היית תותח אתמול. טולי, היית מדהים. אין ילדים. I got it.